בוקר טוב, עוד מהצהריים, אני אשתדל לסיים לפני הצהריים. תודה שהזמנתם אותי. אני אבקש לקחת אתכם קצת מהעולם המרתק, ההייטקי, לעולם המקביל, שהוא מעט יותר לואו-טקי, להוציא אתכם קצת מחדר הניתוח, ולדבר מעט על הנושא של יחסי רופא-חולה בעידן המהפכה הטכנולוגית, כדי לנסות לומר לכולנו איפה אנחנו נמצאים, אני אקח 2-3 דקות לתת קצת פרופורציות על המקום שלנו. יש כאן בחור שהוא כבר לא חי איתנו, הוא לא אחד מהמקרים שיוסי הציג קודם. השם שלו זה קארל סגן, הוא פילוסוף אמריקאי, אבל הוא גם אסטרופיזיקאי, והוא הגדיר מושג שנקרא שנה קוסמית. הוא לקח את הזמן מהמפץ הגדול ועד היום, אמר זאת שנה, נחלק את זה ל-12 חלקים, זה חודש, נחלק את זה ל-30 יום, ומה שאנחנו רואים בעצם, שהאדם נוצר בשנה הזאת, ב-31 ל-12, ביום האחרון של השנה, וההיסטוריה הכתובה של המין האנושי היא באותם 10 שניות אחרונות, של השנה. זה מקומנו בפרופורציה. עכשיו, אנחנו נמצאים כאן, יש כאן קבוצה, אבל מהזמן שנולד המין האנושי עד המועד הממוצע של הגילאים כאן, והקבוצה כאן היא קצת מבוגרת מקבוצה רגילה, המין האנושי עבר פחות שינויים בתקופה הקודמת מאשר אנחנו ראינו בזמן שאנחנו חיינו כאן. כמה ציטטות מעניינות. במאה ה-19, מי שהיה אחראי על נושא של משרד הפטנטי האמריקאי, אמר כל מה שניתן להמציא כבר הומצא. ניילס בור, שהוא חתן פרס נובל, דיבר על כך שחיזוי דבר מסומך מאוד, בייחוד שאתה רוצה לחזות את העתיד. הדמיון האנושי הוא לא פשוט. יש לו מגבלות מסוימות, חלק מהדברים הוא חזה, אנחנו מכירים את הספרים של ז'ול ורן, אנחנו רואים את המטוסים הראשונים, אנחנו ראינו את הסרטים האלה ואחרים, אבל יש כמה מהפכות שאף אחד מאיתנו לא חזה. ניקח דברים שהיום הם obvious, נושאים כמו האינטרנט, נושאים כמו מאפ, כמו הפייסבוק ואחרים, לא נחזו לפני 50 שנה, לא ידענו שנהיה בעולם הזה. מה שאני רוצה לומר, אני אגיד עוד שני דברים, געגועי לאימפריה. אני חושב שכולנו בשלב מסוים, שהיינו צעירים יותר, דפקו אצלנו בדלת אנשים נחמדים ומכרו לנו או את האנציקלופדיה הבריטניקה או את האנציקלופדיה העברית. אני לפני שנה נפרדתי בצער מ-20 וכמה כרכים של האנציקלופדיה הבריטניקה שנשלחו לסל המחזור או למקום המחזור כי אף אחד לא רצה אותם. אף אחד היום לא מסתכל באנציקלופדיה. מה שיש לנו היום זה זה. הדבר הזה שינה לנו את החיים. אנחנו רוצים לדעת משהו, זה גוגל. אנחנו רוצים לדעת משהו, אמרו כאן ויקיפדיה. העולם השתנה. מה השעה? יש לי שעון. חברים, תלכו עם הדור הצעיר, דור ה-Y, אין להם שעונים. זה השעון שלהם, זה העולם שלהם. שהיינו צעירים יותר והיינו בחול, היינו רצים אחרי העיתונות הישראלית בסוף שבוע לקנות מעריב או ידיעות, היום אתה בעזרת הדבר הקטן הזה יודע בדיוק מה קורה. זה העולם סביבנו, זה העולם שקורה. עכשיו, איך אנחנו יכולים או לא יכולים להשתלב בעולם הזה? רפואה ורופאים זה מוסד מאוד מאוד שמרן, מאוד שמרן, מאוד מתקשה לקבל שינויים. אני אדבר בכלל, נעזור רגע את הכירורגים בצד. אני מאמין, ולי יש תיאוריה, שהעולם עשה 360. לפני 150 שנה או 100 ומשהו שנים, היה הרופא מגיע בקרקרה, 360, מגיע בקרקרה שלו לחולה, עם התיק שלו, הביתה, נותן לו TLC, כי לא היה לו משהו אחר לתת. העולם זז משם לבית החולים, משם החוצה לקהילה, לאופיס פרוסיג'ר, ואנחנו חברים יקרים חוזרים היום לבית החולה. לבית החולה וגם לבית הבריא. בעזרת הטכנולוגיות
השונות ניתן לנטר חלק גדול מהדברים מבית החולה. צריך גם את הדברים האלה להכיר ולהבין, ולדעת שחלק מהדברים שהיו דברים מאוד מאוד בסיסיים בבתי החולים, לא יהיו שם בהמשך. אנחנו מאמינים, אני מדבר כרגע כמכבי, שכדי להיענות לתחושות, לצרכים של החולים שלנו, של המבוטחים שלנו, הסלוגן שלנו זה לתת את השירות הנכון בזמן ובמקום הנוח למבוטח. מה זה הזמן והמקום לנוח למבוטח? יש אנשים שהזמן והמקום הנוח זה להגיע או למרפאת הרופא או למרפאת קופת החולים בבוקר, כי אין דרך אחרת. יש אנשים אחרים שירצו לקבל, ועכשיו אני מדגיש, כי זה הדבר הכי חשוב, את אותם שירותים שאין צורך למגע פרונטלי כזה או אחר, רוצים לקבל אותם בבית בערב. עכשיו, מה זה דברים שאין צורך? וצריך להדגיש, כי תמיד יש את השאלה, איפה הקטע הקלאסי של הרפואה, של האנמנזה, של הבדיקה הגופנית, של ההבחנה, האם הוא הולך להיעלם? לא, הוא לא הולך להיעלם. אבל אם אני, יש לי רופא שלי שמכיר אותי, עכשיו אני צריך לחדש מרשם, אני צריך לשאול רק שאלה, דבר קלאסי, למה שאני אגיע אליו לקליניקה ואחכה? יש דרכים אחרות שניתן לעשות את זה. זה דבר אחד. דברים אחרים, תכף נראה אותם, זה כל נושא הטלמדיסין או הטלהלס. אנחנו דיברנו בעבר על הטלהלס, היום יש כבר את האי-הלס, את האם-הלס, שזה המובייל-הלס. העולם, ותסתכלו לגוגל, במאמרים, בפאב-מד, בכל מקומות האלה, יש שם עלייה אקספוננציאלית במספר המאמרים שמדברים על השימוש בטכנולוגיות האלה. אני מדבר על מהפכה ברפואה. שואלים בישראל, למה צריך טלמדיסין? הרי טלמדיסין זה טוב לטקסס, זה טוב לאלסקה. בישראל בסך הכל תיקח מונית את האיש מידן, תעשי אותו לאלת, יהיה אולי יותר זול. אני מאמין שהנקודה היא בכלל לא גיאוגרפית, הנקודה היא הידע, המומחיות. היום יש חוסר במומחים ומומחיות בנושאים נוספים, מסוימים. אם אתה מסוגל להנגיש את המומחה המסוים הזה שלך לחולים במקומות שאינם פיזית קרובים אליו, עשית מעשה. אם יש לי חולים במצפה רמון שצריכים לראות אנדוקרינולוג, כי יש להם נניח סוכרת וצריך לקבל התייעצות, הדרך המקובלת היא, או הדרך הכי פשוטה זה להגיד לחולה, שם ממצפה רמון לבר שבע, כי אין במצפה רמון אנדוקרינולוג, ולא יהיה בעתיד ריאלי שיש שם אנדוקרינולוג, סע לבר שבע. איך, מה, מי, לא כל כך מעניין. דרך שנייה להגיד לאנדוקרינולוג שלי, בוא תיסע עכשיו למצפה רמון, יש שם 6 חולים, תיסע לבר שבע, שעתיים לשם, שעתיים אחורה, תראה 6 חולים ביום עבודה. והדרך השלישית זה להגיד, וזה מה שאנחנו עושים, לאנדוקרינולוג, שב בבר שבע, בקליניקה שלך, לרופא המשפחה, שב במצפה רמון עם החולה, תעשו וידאו קונפרנס, התיק הרפואי נמצא מול שניכם, כי זה אותו תיק רפואי, והאנדוקרינולוג של בר שבע נותן את השירות גם למקומות האחרים. זה בעיניי באיזשהו מקום נושא של הנגשת הידע ברחבי המדינה, וגם תרומה מסוימת לפערי האי שוויון שאנחנו מדברים עליהם הרבה בנושא של מרכז ופריפריה. יש גם את המכשול הגיאוגרפי ולא צריך לזלזל בו, חולים שמרותקים לביתם. אני אדלג, אני אגיע למושג שנקרא טלפצע, כי זו דוגמה שיכולה להיות. עכשיו, יש לנו מרפאה לטיפול בפצעים, ויש לנו לא מעט חולים עם פצעים עקשנים. הדרך המקובלת בעבר היה שאותו בן אדם מגיע למרפאה, נבדק על ידי צוות רב מקצועי, שיכול להיות שם רופא, העכבר שלי לא רוצה לדבר איתי טוב, אבל יגיע. אז לא משנה, אתה יכול לקבל פודיאטר ואחות ורוקח ועובדת סוציאלית ותזונאית ורופאים אמיתיים. כל הדברים האלה, החולה היה מגיע למרפאה בשביל לקבל את זה,
וכדי להגיע, הוא היה צריך להגיע. הוא היה צריך להגיע מחיפה ומקריית שמונה בצפון וכו' וכו', וזה בדרך כלל חולים מרותקים, מרותקים. היום יש לך עמדת ייעוץ של רופא בחיפה, יש לך עמדת ייעוץ של רופא בסניף בית שאן, והחולה מגיע לשם. ואם אתה רוצה לדעת בדיוק מה הפצע, אתה מצלם את הפצע ברזולוציה יותר טובה ומעביר. עכשיו, זאת טכנולוגיה, טכנולוגיה שמקילה מאוד על החיים של אותם אנשים שבעבר לא היו יכולים. ויש לך סוכרת, יתר לחץ דם. נושא הפסיכיאטריה, שלרופאים הוותיקים בבינינו נשמע איך יכול להיות מעבר של שירות פסיכיאטרי בלי לראות את הבן אדם, בלי לשבת מולו. בארצות הברית אחוז מאוד גבוה מהסשנים הפסיכיאטריים והפסיכולוגיים נעשים דרך הטלפון, שזה גם טלה, גם דרך מסוימת, צריך להכיר את זה. אז יש כאן למקומות שונים ומשונים, אתה מביא את אלה ייעוץ, וזה דבר שהוא חשוב. ואנחנו מראים כאן תמונה אחת ותמונה אחרת, זה אותו דבר שהראיתי לכם קודם. סדנאות, מטופלי בית ואי ספיקה. מטופלי בית זה דבר שהוא מאוד מאוד מהותי. נושאים של אי ספיקת לב, אתה יכול היום, ויש לנו היום קול סנטר לחולי אי ספיקת לב. החולים האלה יושבים בביתם, מחוברים לסנסורים כאלה ואחרים, משדרים משקל, שהוא הדבר הכי קריטי, עלית במשקל, צברת נוזלים, יש כבר אחות או רופא שמטפלים בך משם. ותמיד הייתה שאלה, איך המבוגרים ישתלבו בטכנולוגיה הזאת? פר הגדרה, אי ספיקת לב, מחלה של אנשים יותר מבוגרים, ואנחנו מופתעים שאנשים מבוגרים יודעים להשתמש גם, להתחבר ולעסוק ולענות בווידאו קונפרנס. דברים מדהימים. סדנאות, אישון, הרגלי תזונה, גם הם יכולים להתבצע בווידאו קונפרנס. מהפכה בשירות. היום, בעיניי, המובייל, הסמארטפון, כשאתה מגיע היום לחדר מיון, ואתה, אנחנו מקווים שבהמשך יהיה יכולת יותר טובה להעביר את התיק הרפואי מהמרפאה של קופת החולים לבית החולים ווייס ורסה, פעם היו שואלים אותך איזה תרופות אתה לוקח, אז זה או הכחולה או האדומה. איזה בדיקות עשית? היום יש לך בסמארטפון את כל התרופות שרכשת, את כל בדיקות המעבדה שעשית בשנים האחרונות, אתה בעצם הולך איתך בקיץ עם תיק רפואי נייד. אותו דבר בחול. בחול היית מגיע, אם היית צריך לקבל שירות, היית מגיע והיית נעלם דום. היום כל הדברים נמצאים אצלך. מטופלות פריון, זה התחום שלי. בעבר היה קטעים קשים מאוד עד שקיבלת את הבדיקה ממי שהיית צריך לקבל ממנו את הבדיקה. ואיך תמשיך לטפל? היום אתה מקבל את הבדיקה בסמארטפון ואתה יכול להתקדם הלאה. הזכיר כאן פרופסור קלויזנר את הסקית ניילון שאנשים מביאים. זה דבר הקלאסי. ואם הלכה הסקית לאיבוד, ואם אני לא מוצא, ואם היא נכתבה, היום יש לך כבר סקית ניילון וירטואלית שבה החולה יכול להכניס נתונים שהנתונים נמצאים אצלו, מדידות, מעקב. אתה יכול להכניס משקל, לחץ דם, אישון, לסרוק מסמכים, להכניס מידע רפואי ממקורות נוספים. עכשיו, זה נשמע בחלק מהדברים, אני לא רוצה להגיד מדע בדיוני, חלק מהאנשים עושה את זה, חלק מהאנשים לא עושה את זה, אבל המטרה שלי כאן היא להביא טרנד, להביא טרנד, ואני אגיע מיד לסוף למסקנות שאני חושב שהם המסר שמה שאני הייתי רוצה להביא אליכם. אז כל מה שבעבר היית צריך להגיע למקום, לסניף כדי לקבל, אתה יכול לקבל את הדברים האלה היום באינטרנט, בבית. אתה מכניס את המשקל שלך, את לחץ הדם, את הפעילות הגופנית, כן מעשן, לא מעשן, כמה ישנת, נושא המסמכים שלי. יש היום אפשרות של, אנחנו יודעים כמה קשה לאנשים שמשתמשים במספר מאוד גדול של תרופות, פוליפרמסיה, לשלוט בזה. אתה יוצר להם בעצם קופסת תרופות וירטואלית. ומילה על העתיד. יש כאן בת יענה שיכולה לעשות שני דברים. או, אני אדבר כרגע על הממסד הרפואי, או להגיד, אין חיה כזאת, אנחנו לא שם,
אנחנו עדיין יודעים מה נכון ומה צריך לעשות, זה לתמול את ראשינו בחול או להסתכל קדימה. מבחינת קדימה, אני אגיד כמה דברים. יש לנו כאן, להערכתי, יותר שאלות מאשר תשובות. אין לנו תשובה לכל דבר, אבל יש לנו הרבה שאלות שאם לא נשאל אותן נכון, אנחנו נפספס את הדבר הכי חשוב, שזה החולים שלנו, שהחולה של 2011 זה לא החולה של 1950, חברים. זה איש אחר לגמרי, הוא יודע לדרוש, הרפואה היא אחרת, יש לו מקורות מידע ושאלה מה הוא עושה איתם. אמרו כאן אנשי הדינוזאורים שלא ניתן לעצור את הקדמה. והדבר הנוסף, בעבר הייתה, ולא התייחסתי לזה בהתחלה, היו שאלות האם הטכנולוגיה תאפשר את הנושא של העברת המידע. הטכנולוגיה כאן היא כבר לא בעיה, הטכנולוגיה היא מתקדמת הרבה יותר מאיתנו. אבל, וזה בעצם השקף האחרון שלי, אנחנו במהותנו לא ארגון טכנולוגי. אנחנו ארגון שנותן בריאות, נותן רפואה. הטכנולוגיה באה לשמש אותנו. ולכן אני משווה את המצב שבו אנחנו נמצאים כאן באיזושהי צורה לשלב שבו האדם גילה את האש. היו כאן שתי אפשרויות. או שהאש תשרוף אותו, או שהוא ישלוט בה. למזלנו, האדם שולט באש. אותו דבר הטכנולוגיות. או שהיא תיקח אותנו לאיבוד, כי אם נתחיל ונרוץ אחרי כל טכנולוגיה חדשה, כי למתחרה יש כזה, וכי אנחנו עדיין שמענו, אנחנו לא בטוחים, אנחנו נגיע למצב של הטכנולוגיה שולטת בנו. אבל אם נגדיר לנו קודם מה אנחנו רוצים, ונשתמש בטכנולוגיות המוכחות והטובות, להערכתי נגיע לעולם שהוא הרבה יותר נכון, הרבה יותר טוב, הרבה יותר שוויוני, וגם נענה לצרכים של החולים מבוטחים שלנו, כי רובם ככולם הם כבר בעולם הזה. תודה רבה.